תפילה זה ראשי תיבות. תרופת פלא יקרה ליהודי המאמין. אתה רוצה תרופת פלא, אחי? אתה רוצה זיווג? אומר השם, תשכנע אותי שאני מגיע לך זיווג. השם, אני מגיע לך את זה, השם. למה אתה רוצה להתחתן? תשכנע אותי, למה? תשכנע אותי! למה מגיע לך אישה? למה מגיע לך זיווג? למה מגיע לך את העסק שאת רוצה לפתוח? למה? אני עכשיו נאבד, אלף אלפי הבדלות, נפגש עם מישהו, סתם דוגמה, מהעירייה. רוצה מקום, שטח לבית כנסת. מה הוא יגיד לי? שאלה ראשונה, למה אתה צריך שם בית כנסת? עכשיו אני צריך לשכנע אותו למה כדאי שתהיה פה בית כנסת. הקדוש ברוך הוא, אם אנחנו רוצים ממנו משהו, אומר השם, תשכנע אותי למה מגיע לך מה שאתה מבקש. אתה רוצה להתחתן, למה? ללכת לחיות, לעשות שטויות, לפגוע בכל מיני דברים, לעשות שטויות, לטייל, לעשות מה אתה רוצה? שגדלו לך את הילדים שלך, אתה תהיה תייר בבית? לברוח מההורים שלך את רוצה? למה אתה רוצה להקים בית? אני רוצה להקים בית, בורא עולם, כי כתבת פור ובור. אני רוצה לשים את הילדים שלי בתלמוד תורה. אני רוצה לגדל אותם על אדני הידות. אני רוצה לראות את הילד הקטן שלי בן 30 פאות. אומר השם, את מתחילה לשכנע אותי, הופה, הופה. כן. אני רוצה שהבת שלי הקטנה יעשה לה קוקיות צמא ושים לה שמלה יפה יפייה ככה ארוכה. הופה, הופה. השם תזכה אותי ללכת בצניעות. השם זכה אותי לשמור על הפה שלי, לא לדבר ניבול פה, לא רוצה לקלל. זכה אותי לשמור את העיניים, השם, אני כל הזמן נופל.